שלום רב, אדיב אבואסי, נער דרוזי בן 13 שנולד בשפרעם, חי עם הנשמה של נוהד אבו רוקון. אני אדיב. אני האיש שהיה בגלגול שעבר נוהד. ערב טוב לכם. היינו משהו כמו 8, כדי לזמן את כולם באותו ערב לבוא לסיאנס. וכך היה, והוא היה אומר לכל אחד איפה זה קרה לו בדיוק. הוא גם ידע דברים על האנשים שבאים? בהחלט, גם אורחים שביקרו. ההיריון הראשון שלי, לאחר שניסיתי, בסוף חודש 9 נפטר העובר. ממש ביום המשוער ללידה. ואת מקשרת בין הדברים? עוד רגע. השותפה שלי לסיאנסים איבדה 2 עוברים בחודשים מאוד מתקדמים ובנסיבות ממש טרגיות. המושג מוות קליני פירושו מוות הפיך, כלומר מוות שלמעשה יש הפסקה בפעילות הגוף, הפסקה בפעילות החשמלית של הלב, הפסקה בנשימה. הסיפור שלך, לפחות זה שקשור לענייננו הלילה, מתחיל בינואר 74. נכון? זמן קצר אחרי מלחמת יום הכיפורים, את אישה צעירה כבת 22. ברגע שנפל עליי הפיגום, אני יצאתי מהגוף, כלומר הנשמה שלי יצאה מהגוף, וראיתי... אמרו שהגוף, מתוך הגוף שלי יוצא עוד גוף אחד. מתוך מושי יוצא עוד מושי. אני עולה למעלה למעלה. זה הידיים שלי, זה העיניים שלי, זה השיער שלי הארוך, זה הבגד ים שלי, זה הרגליים. בוא'נה, זה אני. אז מה, אני 2? איזה בלבול זה היה לי, מדהים. וככה אני רואה את הגוף שלי הולך, ואני כאילו נוסע ממנו. הולך, מתרחק. במרוץ החיים הבלתי נגמר, האם עצרת לרגע ושאלת איך נוצר העולם? לשם מה נוצר העולם? שאלה שמקנן בי מאז שאני ילד קטן. האם התורה שנמצאת אצלנו מהקדוש ברוך הוא? ההוכחות שאני אביא כרגע, אי אפשר בעולם להגיד שהאדם היה יכול להשיגם בזמנם בלי שישמע את זה מפיו של הקדוש ברוך הוא. יש דרכים שניתן להוכיח חיים לאחר המוות. יש למישהו ספק שהעולם נברא על ידי בורא עולם? שיצביע. רק העיתונאית, אתם רואים בשביל זה העיתונאית? אם היא תאמין יפטרו אותה מהמערכת.